הפרקים הקודמים של האי. יהיה בסדר, אל תדאגי. אני סומך עלייך, ג'יני. אני יודע שלא תאכזבי אותי. אני לא מאמין. מה קרה? שכחתי לצחצח שיניים. אני לא אגלה אם אתה לא תגלה. אני לא מאמינה שאתה אשכרה הולך לישון עם היצור הזה. תראי כמה הוא רך, תראי, זה כמו כרית נצות, נכון? מה? אל תשים לב. הכל בסדר? אפשר לחבות? עדיף שתשאירי או. את יודעת, ליתר ביטחון עם מה שקורה פה. וואלה. ליבי, אם את כבר עומדת, את יכולה אולי להביא לי כוס מים? מה זה כואב לי הגרון? בטח. תודה. יואו, מה זה תודה? הצלת אותי. בבקשה. לילה טוב. ליבי, כבר נשכבת? את יכולה להושיט לי את הקרם עיניים? אני פשוט לא מרחתי ואני כבר מקורבלת. איפה הוא? באמבטיה, ליד הכיור. זה עם כחול, לא עם הירוק. בסדר. אין עלייך. אולי תסתמי, ניפחתי את המוח כבר. תמיה. אפשר מקלחת בבקשה? הנה הקרם שלך. יאללה, תודה. שזה יהיה לך על המצפון, אתה שומע? אתה איש רע, זה מה שאתה. מה קרה? הכל בסדר, חמודה? עזבי אותי. בבקשה, קחי. אני נראית לך קבצנית? אני מצטערת, אני לא התכוונתי. אני לא צריכה טובות. אני לא צריכה טובות ממך, ולא מהמניאק הזה, ולא מאף אחד. אני לא צריכה טובות. מה הוא אומר לך? תספרי לי, אולי אני אוכל לעזור לך. תעזבי אותי, אני יכולה להסתדר לבד. הוא לא הסכים? לא, בעדי. נמצא מישהו אחר.
חכו שנייה. עוד פעם את? אני באמת לא התכוונתי להעליב אותך. אם אתן במצוקה... אמא שלך במצוקה, תעזבי אותנו בשקט. חכי שנייה, חכו רגע. לפחות תסכימו שהנהג שלי יחזיר אתכן הביתה. הביתה? לאיזה בית בדיוק? אני לא יודעת, אני רק רוצה לעזור. באמת? אז אולי את יכולה לעשות לאחותי ניתוח? היא פשוט לא יכולה ללכת. מה את אומרת? מה זה יעזור? לא? ככה חשבתי. אנחנו לא צריכות עזרה מאף אחד. רק נמצא חנות תכשיטים שתסכים לקנות את הטבעת ויהיה לנו כסף לניתוח. רגע, למה המוכר לא הסכים לעזור לך? בגלל שאני ילדה, הוא לא רוצה לקנות ממני את הטבעת. הטבעת של אמא. הייתה של אמא. אז זאת הסיבה היחידה שהוא לא רוצה לקנות אותה? שאתן קטינות? טבעת בסדר? כאילו מה את שואלת, אם היא אמיתית? מה נראה לך, שאמא שלנו תשאיר לנו טבעת מזויפת? אפשר רגע לראות את הטבעת? בתנאי שאחר כך תעזבי אותנו כבר בשקט. זה אמיתי לגמרי. אבן יפה מאוד. איפה מצאת את האנטיקה הזאת? אנטיקה? מעניין. אז כמה היא שווה האבן הזאת? ככה למקום הייתי נותן 20,000, אבל במחירה פומבית אולי אפשר להגיע אפילו ל-30,000. 30? לפחות. טוב, תודה. אז מה את מחליטה? אני צריכה לחשוב על זה קצת. תשמרי עליה היטב. זה וינטג'. לא כל יום מוצאים דבר כזה. מה זה? איפה הכסף? אמרת שתמכרי. כלום. הוא אמר שהיא שווה הרבה כסף. כמה? 10,000. 10,000? שמעת? 10,000 שקל? אבל אני מוכנה לקנות אותה ב-15,000 שקל. מה? מה אמרה? גם כי אתן מקסימות ואני רוצה לעזור, וגם כי הטבעת יפה מאוד, היא ממש אנטיקה כזאת. 15,000 זה חצי מהכסף לניתוח. אז שנקפוץ שנייה לבנק, יש פה סניף ממש מעבר לפינה. כן? צ'ק או מזומן? צ'ק? מה נעשה עם צ'ק? אז מזומן. אני כבר חוזר. תגידי, את רוצה אולי לעזור לנו מחר למכור את הטבעות האחרות? מה, אנה, אנחנו לא רוצות להשאיר אותנו? טבעות האחרות? זה כל ירושה. אבא קנה לי עם הטבעת כל פעם שנולד להם ילד. אז יש לכם עוד 2 אחים? היו. את יודעת מה? אני מוכנה לקנות, אם תרצי, את כל הטבעות בבת אחת, באותו מחיר. באמת? את לא חייבת, באמת. 60,000 זה כבר הספיק לניתוח, לא? מה אתה עושה בו? לא יודע, היה לי טעם רע בפה. החזרת שיניים? מה את עושה? כלום. את מתאפרת? נראה לך? אז את חזק בקטע של הווינטג', אה? אז מה אמרנו? 20,000 לטבעת, כן? כאחד? מצחיק מאוד.
ומה את חושבת, שאני טיפש? מה? מה, איפה קנית את זה? בחנות צעצועים? סליחה, אתה בעצמך אמרת קודם. מה זאת אבן יקרה? אבן יקרה? זה פלסטיק. איך? אתה אמרת שהיא שווה 20,000 שקל, איך? ההיא קודם הייתה שווה 20,000, זאת לא שווה אפילו 20 שקל. הנה, זאת הטבעת מקודם. היא לא מזויפת, נכון? $600, $800, $60,000, את קולטת לי ב$60,000 שקל! ובפרט, השחקנית הטובה ביותר, אני, ובפרט, שחקנית המפנה. המטומטמת הזאת לא שמה לב שהחלפתי. היינו צריכות למכור לה 10 טבעות, לא 4. טוב, רק יאללה, בואי נעוף פה לפני שהם יבואו. איזה אוטובוס לוקחים? איזה אוטובוס אחותי? מהיום רק מוניות. יום מוזר, אה? יואו, תחשוב כל מה שעברנו בימים האחרונים האלה. עכשיו שעברה שנה שלמה. וזה כאילו הכי מוזר. מה? זה, תחשוב שמישהו ממש היה כאן והכין כל דבר, אפילו מברשות שיניים. שלא לדבר לה, מאבס שיער לאנה. יואו, ואין לנו מושג בכלל מי בנה את המקום הזה. למה החדר הזה מתחלף? איך? למה בכלל כאן אני... מטורף. אם לא היו גולמים לנו את השבע. לא שמעת. אם לא היו גונבים לנו את הספר, אז אולי היינו יודעים משהו. נכון, אתה גם חייב להסבר. אתה חושב שאני לא זוכרת. על הספר. על כל מה שקרה שם. איך זה שג'יני נעלמה גרם לעולם להיחרב. ליבי, תשכחי מה שסיפרתי לך. אסור היה לי להגיד לך כלום. אתה עדיין הבן של ההורים שלך. מה? אתה עדיין חושב שכולנו פושעים, נכון? שטויות. זה שאתה לא סומך עליי. ליבי, זה לא קשור. אני בחיים לא חשבתי שאת פושעת. את פושעת בכלל? טוב, יאללה, מה אני עוד רוצה עכשיו? נעליים, כן, לא, ראיתי שם סוכנות נסיעות. מה את אומרת על יורו דיסני? מה יורו דיסני בראש שלך? מה, תמיד רצינו לנסוע לשם? לא, אנה, אנחנו אמרנו שחלק חוסכים ואת השאר מבזבזים, נכון? אוקיי, זה היה החלק שמבזבזים. לא, זה היה החלק שמבזבזים, די, את השאר צריך לשמור. את כזאת כבדה. תוך שנייה אני מוצאת לך עוד פריירית שמתה לעזור לשתי תומות מסכנות וחניגות. למה את כזאת? כזאת מה? כזאת מדהימה? לא, אנה, אני לא צוחקת, תפתח לי זאת הפעם האחרונה. אני מבטיחה הרבה דברים שאני רעבה. עכשיו את כבר לא רעבה, נכון? הבנתי, נכון. אנה, תקשיבי, אני רצינית איתך, יש לנו עכשיו מספיק כסף. אנחנו יכולות עכשיו עם הכסף הזה לשכור דירה חדשה, להתחיל חיים נורמליים, באמת. תגידי, כמה כסף נראה לך שיש לנו? אני לא מתכוונת לגור באיזה דירת חדר מסריחה, וגם את לא, אז תפסיקי לשחק אותה ילדה צנועה, אוקיי? זה לא עד שדפקת עכשיו ג'ינסים ב2,000 שקל, או שאני מתבלבלת? אז תפסיקי לבאס, טוב? יש אנשים שלא יודעת, שמוכרים במכולת, ויש אנשים מה, גונבים? לא, לוקחים כסף ממליינית שלא עבדה יום בחיים שלה ולא צריכה גם את הכסף הזה. זה לא נקרא לגנוב. לא, זה בדיוק זה בדיוק נקרא לגנוב. די, אני לא רוצה לעשות את זה יותר. תקשיב, יש רעיון. כן. אתה הולך לספר לי הכל על הספר הזה, בסדר? הכל כולל הכל. זה הרעיון? זה החלק הראשון של הרעיון. הספר הזה לא נעלם. הוא איפשהו על האי הזה ואנחנו נמצא אותו. אני אעזור לך למצוא אותו, בסדר? ואל תדאג, כי אני לא הולכת לספר שום דבר שתספר לי לאף אחד. ממש. זה אמור להביע. ברור שתספרי לאנה. כל כך ברור. תקלוט שאת מסתירה ממנה משהו, ואז היא תתחיל ללחוץ עלייך שתספרי לה, ובסוף את תשברי ותספרי לה, והיא תגלה לצ'יף, ובתוך 2 דקות כולם ידעו. את לא כועסת, נכון? למה שאני אכעס? זה בסדר, זה לא אשמתך. תגידי, נראה לך שכל מה שאנה אומרת לי לעשות אני עושה? אבל בקשר לחלק השני, אני אשמח אם תעזרי לי לחפש אותו. אתה יודע מה? כבר לא אכפת לי. לך תחפש את הספר הדבילי שלך לבד, בסדר? ליבי. מצב, אנה,
בצד. ליבי, אני אומרת לך, עקבתי אחרי חצי יום, אם שלנו בשבילה. לא, פשוט לא. ליבי, למה את אף פעם לא מקשיבה? זה יהיה הכי קל בעולם. למה את לא מקשיבה לי? אני אמרתי לך, אני רוצה שנעשה את זה יותר. אז מה בדיוק נחיה? לא יודעת, נמצא משהו, בייביסיטר. בייביסיטר. לכי, את תעשי בייביסיטר. ייקח לך 10 שנים להרוויח חצי ממה שאנחנו עושות היום בפחות משעה. ממש יעזור לי מה שאנחנו עושות היום פחות משעה בכלא, אוקיי? איזה כלא בראש לך? אין, זאת הבעיה איתך, את תמיד כזאת פחדנית. אז בבקשה, די, אל תעשי את זה. מה אני בכלל עומדת ומתחננת? את חושבת שאני לא יכולה לבד? אל תעשי את זה. אני לא שואלת אותך, ליבי. רק תעשי לי טובה. אחר כך אל תבוא אליי לבקש כסף. שאם אני אמרתי שאני לא אגלה לאף אחד, אז אני לא אגלה לאף אחד, בסדר? ודבר שני, אתה ממש פגעת ממה שאמרת מקודם, אבל לא חשוב. אני לא קטנונית, אז אני אעזור לך לחפש את הספר אפילו שלא מגיע לך. טומי! מצאת? יש פה משהו. מה זה? זה ספר? מה זה? כמה נתן לך? 10,000? 20,000. 20,000? יואו, זה רבע מהכסף לניתוח. אם אחותי הייתה פה לראות את זה. תראי, יש לי כאן עוד כמה טבעות שזה מהירושה, והרופאים אמרו לי שאם אם היא תעשה את הניתוח... מה את עושה? בסדר, מותק, נגמרה החגיגה. אבל את לא מבינה, אחותי צריכה ניתוח. כן, כן, שמעתי על הניתוח. בואי, אנחנו צריכים לחקור אותה. חייך. ידעתי שלא נמצא פה את הספר. די, אנחנו נמצא אותו, אל תהיה כזה פסימי. למה שנמצא אותו? מישהו גנב אותו. למה שמישהו יגנב את הספר? מה, זה בגלל מה שכתוב שם? מה שסיפרת לי? כן. אוקיי, אז אם הספר היה כאן, הוא היה מראה לנו שנמצא את המצלמה? בעיקרון כן. למרות שאם לא היינו מחפשים את הספר, אז לא היינו מוצאים את המצלמה. ואז כל זה לא היה קורה. הבנת? העיקר שאתה מבין, זה בסדר. את לא מאמינה לי? תראה, אני מאמינה שאתה מאמין בזה. הספר הזה, היה לי אותו מאז שנולדתי. והיה מצויר בו אסטרואיד ובדיוק מתי הוא יגיע. אוקיי. מבינה מה שאני אומר לך? אוקיי, אם הכל היה כתוב בספר, אז למה אדי וסילביה לא עשו עם זה שום דבר? הם ניסו, אבל אף אחד לא האמין להם. חוץ מזה, דילן היה אמור לבוא ולהשמיד את האסטרואיד. דילן? דילן היה צריך לחזור ולשגר טיל גרעיני על האסטרואיד לפני שהוא נכנס לאטמוספירה. והוא לא הגיע. כי ג'יני לא עלתה על היאכטה. ג'יני, איך ג'יני קשורה לזה? ג'יני היא אמא שלו. אמא שלו. אמא של דילן? ג'יני שלנו? טומי, בת 17. נו, כי זה עוד לא קרה. אבל על היאכטה היא הייתה מתאהבת באבא שלו. ושניהם היו ילדים את דילן. ואז הוא היה חוזר במכונת הזמן ומציל את העולם. ומי זה אבא שלו, אתה? צ'יף. צ'יף? צ'יף וג'יני? את לא מאמינה לאף מילה, אה? תקשיב. זה בסדר. עזבי. העיקר שאני יודע. טומי, תדמיין רגע. עזבי, לא הייתי צריך לספר. אני מצטערת, אבל... תאמיני לי, לאחותך יש מזל, בשנייה האחרונה הוציאו אותה מהכלא. הוציאו אותה? איפה היא? אחותי אנה, תבדקי. איפה היא? שלחו אותה לאיזה בית מחסה ביפו. בית מחסה? כן, לעבריינים קטינים. מה עשו לשם? שמעתי שזה מקום טוב, לא גדול, משפחתי כזה. בואי נקווה שהיא תחליט להשתקם. לא, מתי תצא? אם היא לא תעשה שטויות. תוך 2-3, נשקול למחוק לה את התיק. מה 2 שעות? סליחה. מה חשבת? לא, תקשיבי. אנה ואני תמיד היינו ביחד, אוקיי? ההורים שלנו מתו. אין לנו אף אחד חוץ מאחת השנייה, אין אף אחד חוץ ממני. מבינה? והיא הייתה צריכה לחשוב על האחות הקטנה שלה לפני שהיא לקחה כסף מאנשים תמימים. ממש תמימים! את, תשמרי על הפה שלך. יש לך מזל ששכחתי את הכיסא גלגלים שלך בבית היום. את חושבת שאנחנו יודעים? תקשיבי, אני לא יכולה לעזוב אותה. באמת. תאמיני לי, זה לטובתה וגם לטובתך. אני יכולה לבקר אותה לפחות? לא בחצי שנה הראשונה. ליבי, את בסדר?
ידיים למעלה! תורידי את האקדח. אל תעשי שטויות. כולם ידיים למעלה! תסתכלי עליי. תורידי את האקדח. אין לך מושג במה את מסתבכת. תקשיבי, הצעה שלי, תזהרו מאוד מהשתיים האלה. טוב. לילה טוב, שיהיה לכם. מה את עושה פה? איך נתנו לך לבקר? אני לא בביקור. אמרתי לך שאמא שלך את חייבת איפור. מה, את לא ישנה? לא, לא נרדמתי. את? לא, קשה לי קצת לישון שאת לא לידי. מה זה? זה סתם, מצאתי את זה בין הסלעים. מצלמה. קול! אנטיקה, די! מה זה, הפוקוס כאילו? לא, די, אגב, סתם אמרתי לך שזה יפה בלי איפורים. תפסיקי, מה זה? מה? אני יוצא דירה? לא, מה זה? את עם איפור. אמרת, תבלי. לא, זה לא הגיוני, זה בטח נתקע משהו. זה ריק. איפה היית לפני 9 דקות, לימי? בסלון, למה? את ישבת פה עם תומי, נכון? איך זה יכול להיות? את לא קולטת? המצלמה הזאת מצלמת מה שהיה. וזה בטח סתם. את רואה? יצאת הספר? לא, אבל אני יודעת איך למצוא מי לקח אותו. Blue sky, please tell us why you